טוב, אז מה קורה יוטיוב? שמי SSD ולהיום אנחנו מתחילים לשחק ב-Alone in Space. זה משחק אינדי הורור קצר שיש עליו הרבה תגובות טובות, אבל יש בו באגים לפעמים, אבל זה לא משנה כי אנחנו הולכים עכשיו ללחוץ סטארט ולהתחיל את המשחק. טוב, אז אנחנו פה בחלל. לפי השם אנחנו פה לבד בחלל. אני לא כזה מכיר את המשחק הזה, ככה אני לא מכיר כל כך את המשחק הזה כי לא יודע. אני לא מכיר כל כך טוב את המשחק הזה כמו נוק נוק למשל, שעשיתי פרק אחד בנוק נוק. מי שלא ראה חשוב לראות, או שלא, איך שבא לכם. נו, איך לפתוח את הדלת? לא, או שזה סגור. וואו, הגרפיקה פה נראית ממש טוב. זה מהמנוע אונריל אנג'ן אני חושב. CS 0124 log 1. I just woke up next to a pipe and blood. I remember walking on the pipe, and when everything went black, I need to go and find other people on the ship and see what happens. סליחה לאנגלית, אני לפעמים נתקע בזה. ובפרק הקודם שבנוק נוק אני לא קראתי אנגלית. אבל איך לפתוח את הדלת? מה? איך פותחים את הדלת? לפתוח את הדלת. כאילו מה זה החרא הזה? טוב, רק שנייה אני אחזור. טוב, אוקיי, אז חזרתי. אז לוחצים F בשביל לפתוח את הדלת. מוזר. what the fuck, אני שומע קולות. אולי אני אחזור. וגם גיליתי שאת זה את זה אתם צריכים לאסוף כמו בסלנדרמן, ולוחצים על Q. זה Q. לבד בחלל. I am alone. I called out to see if anyone would report. No one did. I will keep searching. Who knows? Maybe someone else is asleep, just like I was. Okay. אגב, הנחתי קצת את הווליום של המיקרופון ככה תשאלו. Where is everyone? How much time has passed? All the lights look close to burning out. Maybe I was out longer than I originally thought. סליחה לאנגלית שלי. בדרך כלל אני קורא טוב באנגלית. לא יודע מה קרה. הגרפיקה ממש טובה. אבל אני לא יכול לרוץ. למה?
סאונד, באמת. 100 מתוך 100. I think it's getting late. I should get some sleep. And I will be able to explore more in the morning. Maybe something will be different then. This looks a good place as any to lay my head. What the fuck? היה לג. אולי זה משהו טעם במפה. וואי, הסאונד קצת השתנה. הסאונד השתנה. I just woke up and something feels off. I could have worn. I heard a door open and close last night. I was probably just dreaming, but I want her to check it out. Okay. No. Oh my god. Why the sound פשוט fucked up. לאן אני הולך? אני סתם הולך במעגלים, אני חושב, אני לא יודע. אוקיי, אולי אני צריך למסדרון הזה ששם. ביי. אופה. I want to get out. I need to get out. Dear God, someone help me. I need to escape. Please help me. What the fuck? מה קרה? הכל נהיה פה פאקינג אדום. רגע, אני עשיתי טלפורט לאנשהו. רגע, הגעתי לחדר הזה איפה שישנתי, סוג של... למרות שלא בדיוק ישנתי, אלא סתם זה כתב שאני ישנתי. רגע, אני לא זוכר שהיה פה מסדרון כזה. אני לא זוכר בכלל שהיה כזה דבר. שהיה כזה מסדרון. אוקיי. אומייגאד, וואי, זה הביל אותי. הסאונדים פה כל כך חזקים שנראה לי אתם לא שומעים. פאק. אומייגאד, למה אני לא יכול לרוץ? למה אני פאקינג לא יכול לרוץ? אני רק צריך ללכת קדימה, אבל אני מפחד קצת. ששם חשוך גם אוי לא, זה לא נראה טוב, זה בכלל לא נראה טוב. בטח האור יקבני, איך ידעתי?
יש שם משהו? לא. אוקיי, דלת. נו, תפתח כבר. עושים מה שלך, תפתח. יופי, סוף סוף. run. אוקיי, אבל אני לא יודע איך לרוץ, מה? אני לא יכול לרוץ, בכלל, כאילו. אני לא אוהב את זה. ככה ללכת או! מה זה? What? What the fuck? מה זה היה? מה לעזאזל? מה? וואי, זה הסוף? וואי, אני נשמע כמו מטומטם מתי שאני שואל את זה. אז כן, זה היה הסוף של Alone in Space. כן, כמו שאמרתי, זה משחק קצר שדווקא ממש טוב. אני ממליץ לכם לשחק אותו. אגב, אם מישהו רוצה לשחק אותו אם מישהו רוצה לשחק בעצמו את המשחק, אני אשלח, יש קישור למטה בדסקריפשן, ככה שאתם יכולים ללחוץ על זה ולהוריד בחינם. אז כן, אז מקווה שנהנתם מהסרטון הזה. תנו בלייק, תנו בסובסקרייב ותרשמו בקומנטים מה אהבתם. אני מקווה מאוד שאני אצליח ביוטיוב, באמת. אם אני אצליח, פשוט זה יהיה ממש, אני אהיה שמח כמו לא יודע מה. אז כן, אז יולו ביי.